דואט משותף, משה שולהוף ויעקב רוזנפלד. צריכים להגיד תודה רבה לפסנתרן שעושה עבודה נפלאה כל הזמן.
sich mir ein bisschen Chazzan und ein bisschen Anna. Oi, oi, oi. A bisschen hat ja getroffen. In a bisschen mehr. A Chazzan bin ich takio. חשבנו שיש חזן וגבאי, יש פה שתי חזנים גדולים.